על העין הרע, או יותר נכון על עין טובה, זה מה שנעסוק. וזה מפגש גם של פרשת השבוע עם החוש של החודש. יש לכל חודש בספר יצירה חוש. הוא מסוגל איזה חוש. אז החוש של חודש תמוז הוא חוש הראייה. אז הראייה זה עין טובה, לראות טוב. מי שחפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב. זה העין הטובה. וכמובן פרשת השבוע אנחנו מדברים על בלעם שתום העין. שהיה לו, זה הביטוי לה, שתום העין, ככה התורה כותבת עליו. וחז"ל, מפורסם מאוד פרקי אבות, מביאים שכל שיש בו שלושה אלה מתלמידיו של אברהם אבינו, ושלושה דברים אחרים מתלמידיו של בלעם הרשע. תכף נראה יותר בעומק אולי למה מפגישים את בלעם הרשע מול אברהם אבינו דווקא. וככה זה מבטח, עין טובה, רוח נמוכה ונפש שפלה מתלמידיו של אברהם אבינו, עין רעה, רוח גבוהה ונפש רחבה מתלמידיו של בלעם הרשע. עין טובה מול עין רעה, זה המאפיין הראשון שמבדיל בין תלמידי אברהם לתלמידי בלעם. אני רוצה שנראה את העין הטובה מול העין הרע בשלוש מימדים. בהתנהגות, בשכל, במחשבה, ובצד המיסטי, הצד הרוחני, הסגולי, עין הרע, עין הבישה. לא יודעת אם יש דבר כזה, מה זה אומר לנו. ונתחיל מלמטה, אולי דווקא בצד המעשה, בצד ההתנהגותי. עין טובה זה נתינה, לתת בעין טובה. עין יפה לפעמים קוראים חז"ל. אחד המקומות שזה מופיע זה כשאדם נותן תרומה. התורה לא נתנה שיעור בתרומה, אבל חכמים נתנו שיעור. כמה שיעור שצריך לתת תרומה מתוך השדה שלו. אז אמרו עין יפה זה אחד מ-40, עין בינונית זה אחד מ-50, עין רעה זה אחד מ-60. אז רואים שעין יפה, עין טובה, זה לא רק השפע, הפרה רוצה להעניק או להעניק. זה מידה. זה כלי המדידה. אדם, לא מדובר אדם שאין לו מידות. הוא מודד. רק יוצא שהוא נותן אחד מ-40, לא אחד מ-60. על כל 40 הוא נותן אחד. אפשר קצת לדקדק במספרים, אני לא רוצה כרגע להאריך בזה. אבל יש ביטוי מאוד יפה בחז"ל שנקרא במידות של חכמים. לפעמים בחשבון אומרים שזה טפח, שוחק. זה קצת יותר מטפח. זה עוזר לעניין לבות, כל מיני דברים. מה זה טפח שוחק? זה כמו שתגיד, מה השיעור של הפה של בן אדם? מה הבעיה? קח סרגל, תמדוד אותו. הקטע הוא שלפעמים הפה מתרחב. מתי הפה מתרחב? כשאדם שוחק. כשאדם שמח וטוב לב, אז הפה מתארך. כשהוא כועס, הפה מתקפץ, קפוץ, קבוץ. אז רואים שגם מידות לפעמים זה מתרחב. זה אותו פה, זה אותו עין, רק שעין רחבה, עין טובה. כאילו שהיא רואה, יש ביטוי בחז"ל, כשאדם מוכר שדה לחברו והוא מכר לו בור, האם הוא מכר לו גם דרך אל הבור? דעת רבי עקיבא כן, כי המוכר בעין יפה הוא מוכר. אותו הביטוי הזה של שהוא חושבים על הזולת, אתה מתחשב בזולת, מכרת לו את הבור בתוך השדה, את הדרך גם נתת לו, כי התחשבת בו. זה לא עמדת על מידת הדין, זה אז זה, וזה ברור שזה נלמד גם מאברהם, שהוא היה איש החסד הגדול, הנדיב. מה יפו במייך בנעלים, בת נדיב, ביתו של אברהם שנקרא נדיב, מול צער העין בלעם, שאומר, אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב, רואים שהוא רק רוצה מלוא כסף וזהב. ממחשבותיו אתה מבין מה הוא רוצה. לאגור אצלו את כל המלוא כסף וזהב. ואברהם נדיב, עין יפה, חשיבה על הזולת. זה דברים ברורים ופשוטים שזה אבל השורש והדבר העיקרי זה בתפיסת עולם, במחשבה, בשכל, המוחין, כאילו. מה זאת עין טובה? ופה אולי עיקר ההשוואה בין בלעם לבין אברהם. זה ממש חז"ל פרקי אבות. הם שמו לב שהסיפור המקראי על בלעם הוא ממש מקביל לעומתי לסיפור של אברהם. וזה כמובן מעשה האתון. אם אתם שואלים אותי איזה נס אני הכי, כל אחד יבחר איזה נס הכי אוהב בתורה. אני לא מדבר כרגע על קריאת ים סוף, איזה
אני הכי אוהב את ה... שהבעל חיים מדבר. שפתאום האתון פותחת את פיה ומדברת. כאילו, זה משהו... הייתי רוצה להיות שם, לראות את זה, כאילו, את האתון מדברת, זה משהו... אבל תפתח האתון את פיה ותאמר, אז ככה, מדברת איתו, הוא עונה לה, היא מדברת איתו. צריך להקשיב רק מה היא אומרת. אם כבר הבעל חיים פותח את הפה, להקשיב שם, מה נאמר שם. בכל מקרה, הסיפור ודאי הוא שהאתון רואה מה שבלעם לא רואה, ובסופו של דבר היא מנתבת אותו את הדרך, היא משביטה אותו, רוכבת עליו. בהתחלה מזיזה אותו, אחר כך לוחצת אותו לקיר, בסוף רובצת עליו. לו יש חרב בידי, אתה רקתיך. הולך לקלל אומה שתמה, בשביל להרוג אתון הוא צריך חרב, כאילו. כמו שחזר אומר. וזה בדיוק הסיפור המנוגד לסיפורו של אברהם אבינו, שהולך לעקוד את בנו, ופתאום הוא רואה מקום מרחוק. הוא שואל את הנערים, אתם רואים מה שאני רואה? הם אומרים, לא. טוב, שבו עם החמור. חזל דורשים, עם הדומה לחמור. אתם לא רואים. סימן שאתם פה צריכים לעצור. ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה. זה עכו. עד כה ונשתחווה, זה נוטריקון עכו. נלכה עד כה ונשתחווה. זה כאילו... החמור עוצר בצד, כי כבר... היא לא רואה משהו שאברהם רואה. אז היא צריכה לה... החמור ונערב. והוא רואה את המקום מרחוק. השם יראה, כך קראו למקום, מוריה ארה מוריה. אז אברהם רואה מרחוק מה שעלו האתון, והאתון רואה מה שבלעם לא רואה. ננסה לתרגם רגע את הראייה למרחוק, זה מתחיל אצל אברהם וילו עוד לפני כן, שהוא רואה, וירא אליו השם, וירא והנה שלושה אנשים. רש"י אומר, הם נדמו כערביים. הם היו נדמים בכלל כערבים, כאילו. אבל אברהם ראה שהם ראוי להכניס אותם. לא יודע אם הוא ראה שהם מלאכים או לא, אבל הוא ראה ש... בעין הטובה של אברהם, הוא נותן אמון. וזה שורש המחלוקת. יכול להיות שבלעם היה פילוסוף גדול, חכם, קוסם גדול, קסמים בידם. אבל אמונה לא היה לו. ואמונה זה לא רק אמונה בהשם, זה אמון, כאילו, בטוב, באופטימיות. הוא אדם שהיה מקלל, משתמש בכוחות לכללה, שתום העין, רואה הכל שחורות בעין הביקורתית, בעין שמאל, רואה מה אפשר, מה רע פה במציאות. אנחנו מכירים לפעמים אנשים כאלה שם. כל דבר חשדנים, הכל ציני, הכל... גם אם מישהו עושה משהו טוב, אלטרואיסטי כזה, מה הרווח שהוא רוצה? מלוא כסף וזהב, הוא מחפש לעצמו. וזה מה שהאתון אומרת לבלעם, שסוף וסוף פותחת את הפה האתון. ואומרת, אז כן, הסכנתי לעשות לך עד כה. שנים אתה רוכב עליי. חז"ל דרשו אותה רוכב עליי, במשמעות יותר רחבה קצת של רכיבה. אבל שנים את... אני שירתי אותך נאמנה. היה פעם שסטיתי מהדרך, ויאמר לא, הוא עונה לה כאילו. אז למה עכשיו קטרתי שלוש רגלים? כאילו מה... אמון, כאילו, בעל חיים, אתה רוכב עליו, מעודך ועד היום הזה, שאתה, מי שאתה קטן, אתה רוכב, לא זז, עושה... אז אם הוא זז, כנראה שיש משהו. אבל הוא לא רואה את זה. לא שהוא לא רואה את המלאך, הוא לא רואה את האתון שהוא רוכב עליה, להגיד שיש פה משהו בטבע, שצריך לתת בו אמון. זה לא השתבש משהו. קרה משהו שאתה כנראה לא רואה, תשים לב, כאילו, שמשהו... זה עין טובה. עין טובה זה לתת אמון שדברים קורים, אם לא מפריעים להם, הם קורים בצורה נכונה, הם אופטימיים, זה לראות אותו, בכל דבר יש את הטוב, אלא אם כן ישתבש, ואז צריך למצוא מה ישתבש, ולתקן, לברר, להעלות. אבל הבייס, הבסיס, הוא אלוהים עשה את האדם ישר. רק אחר כך יש לפעמים יציאה מהסדר, וצריך להחזיר את הסדר. וזה, הדרך האלוקית הייתה להמחיש לנו דרך בלעם את... את הבעיה שלו בבסיס, לא רק שהוא הולך לקלל עם שלם, שהאתון, הוא לא, אין לו אמון, כאילו, שרחב עליה. והקדוש ברוך הוא צריך לפתוח את פי האתון כדי שנשמע את זה מעולם הטבע, כאילו, בטבע. וזה העין הטובה ש... מול העין הרעה של המקלל, שילד, או... ניתן דוגמה אולי קיצונית קצת. רב לוי יצחק מברדיצ'וב, שהוא היה הסנגור, המלמד זכות, העין הטובה של העם היהודי ככה.
כל הסיפורים על אבני ראש שנה. אז אחד הסיפורים הידועים כזה, שהם כמו חצי הלצה אולי אפילו, שראו פעם יהודי עם תפילין מתקן גלגל של עגלה. והתחילו גוערים בו, אתה לא, אתה וזאת התפילין, עם התפילין, אתה ניגש לכל הבוץ, תקן את ה... ועבר שם בדיוק לבלבי יצחק מברדיץ, הוא ראה את ה... פרס לפף, ריבונו של עולם, ראה בניך, חנוניך. יהודי עשה, איזה יהודים קדושים, אפילו כשהוא מתקן את העגלה עם תפילין על הראש. זה... עכשיו, זה יכול לראות כמו נאיביות, תמימות כזאת, מה, רבלבי? רבלבי יצחק, מה? אתה לא רואה, זה, אפילו שהוא מתקן, איזה יהודי קדוש כל יום עם תפילין, אפילו שהוא מתקן את העגלה, הוא לא יכול להיפרד מהתפילין, מה? זו תפיסה כזאת, הכל כדי ללמד זכות, גם אם זה בסופו של דבר שקר או... או לא אמת, למה לא נעמיד מול מראה מלוטשת ולראות האמת כמו שדין כזה, לא הכל. זה יכול לראות כמו חנופה או לא יודע. יש גבול לסנגוריה, אבל הסיפור הוא אמת לאמיתה. זה אמת פשוטה, זה עין טובה, זה כמו... בטח הכירו שם גם הם וגם רב לוי יצחק, הרבה עגלונים שלא תקנו עם תפילין את העגלה. כי העגלונים... ברגע שהם בחרו להיות עגלונים, מזמן התפילין כבר... וזה. אנשים מגושמים הרבה פעמים, מחוספסים, כל היום בדרכים. יכול להיות שמה שהם היו עושים כשהם לא היו עגלונים. והעגלון הזה עדיין היה גם בדרך עם תפילין על הראש. אז הוא לא היה בבית כנסת, אבל הוא הלך עם תפילין על הראש והתקלקל לו, אז הוא שכח. לא, לא, אף אחד לא הפך אותו לאחד מלמדוו צדיקים. אבל יש לו תפילין על הראש. בוא נמשיך מזה, בוא נראה את המשהו טוב. את החצי כוס המלאה. את השמינית כוס מלאה, את השלושת רבעי כוס מלאה, מה שיש עם זה לעבוד. מה יעזור עכשיו שתגערו בו? מחר הוא זורק את התפילין, ואני גלון. זה לא שהוא, או שאתה עם מישהו עם תפילין, אז אתה גמרא יושב בית המדרש, או שאתה... הוא עגלון. עכשיו, איך עגלון ממשיך להניח תפילין? איך אפשר... אז ככה, אחר כך הוא רואה, ואז הוא אומר, וואי, רב לוי יצחק התפלל עליי. אז אולי זה לא מתאים, אולי אני צריך דווקא את התפילין יותר בעד... זה יתקדם, העין הטובה. אבל העין הטובה זה המנוע וזה ההסתכלות, זה האמון שיש בבן אדם הזה, שהוא בן אדם טוב. כמה פעמים אנחנו ילדים הרבה פעמים, חוזרים הביתה ופתאום חוטפים איזה ג'ננה או פתאום איזה קריז כזה וטעה. ואם האמא או אבא גם בלא חסרי סבלנות, פתאום ישר, לא יודע, ילד קטן יכול לקשקש על הקירות, יכול למשוך בשערות, לא יודע מה, ואז כאילו מסתכלים על זה נקודתית ואומרים, הילד ככה, זה הילד, אתמול הוא חזר רגוע, וזה, אז קרה משהו, אולי בגן הוא עבר איזה משהו, אולי דבר איתו קצת ולראות, כמו האתון, להבדיל, אז כן הסכנתי לעשות לך קור, אם היה פה איזשהו, פתאום איזושהי התנהגות לא ראויה, פרועה. יש איזה משהו, איזה מלאך רע שעמד שם, או מלאך כזה או אחר ששיבש אותו. אבל העין הטובה, החיזוק החיובי, העידוד, לראות טוב, זה המנוע, זה האמון, זה האמונה מהאתון עד ילדים וקלה להאמין בקדוש ברוך הוא ובזה שהעולם הוא הולך לכיוון הטוב. זה... גם בתוך הישיבה, בפעמים, מוצאים כל מיני תופעות, כל מיני אנשים לפעמים, שנראה הרגע שהתבלבלו וכו', ואתה לפעמים מחזיק את הבטן, אתה אומר, זה ככה, ואיך זה יכול להיות? ואז רגע אתה לוקח אוויר ואומר, רגע, הוא בחר להיות בשבעה, הוא עדיין רוצה להיות בשבעה, יש פה משהו שבכל זאת, עם זה צריך להמשיך ולעבוד. לא לנסות למה לא ולמה רק להשבית, אלא מתוך המקום, הרצון הפנימי, לנקות אותו קצת, ללטש אותו. וזה... עין טובה, קודם כל אדם על עצמו, ואהבת לך כמוך, קודם כל צריך את כמוך, שאדם יאהב את עצמו, ויאהב את הצד הטוב שבו, ויחזק את עצמו. ואחר כך גם, איש את רעהו יעזור, ולאחיו יאמר חזק, להסתכל, כמו שכתוב בספרים, בצדק תשפוט עמיתך. זה צדק, זה לא רק איזשהו ג'סטה שאדם עושה וכו', זה הצדק. גם אם לפעמים פספסת משהו, והיית נאיבי קצת ותמים שווה לפעמים, מאשר להיות ציניקן שמחפש כל פעם מה האינטרס, או למה אדם בעצם הוא עושה את זה כי יש לו מטרות אחרות, כאילו להסתכל את ה... כמו איזה תלמידי פרויד, כמו
שיש שם איזה קוף שמסתתר שם האבולוציוני, שאדם מונע ממנו, ורק כאילו יש לו איזה פוזה של אדם מהוגן וכו'. אבל מאחורה יש כל הזמן איזו יצריות שמושכת אותנו, ואנחנו... לא נכנס לסוגיה הביולוגית מאיפה באנו, מה שבטוח שבאנו מנשמה אלוקית, שהשתלשלה והגיעה לעולם ולבשה גוף, אבל במקור אנחנו משם, מאיזה שמיים, מאיזשהו חלק אלוק ממעל ומאיזשהו טוב, צריך רק שהוא לא יתקלקל, ואם יש משהו לא טוב, אז אותו צריך לראות איפה להגביר את הטוב, להסתכל בעין הטובה. זה... היה את המקום מרחוק, זה שאברהם רואה לרחוק, רואה מאיפה זה בא ולאן זה צריך ללכת, והחמור יושב בצד כרגע. צריך לפעמים לעזוב את החמור, את החומר, ואת ה... להסתכל על הכל כאילו זה הוויה חומרית כזאת רק, שהיא נקודתית כאן ועכשיו, ורק אינטרסנטית. וזה... כל הזה להגיד שיש פה משהו אמיתי ולא רק משהו של המעבר. זה נכון להסתכל בצורה כזאת. זה כיף לחיות עם אנשים, כיף לחיות עם בן זוג כזה, עם בת זוג כזאת, שיש לה אמון מלא, וכל פעם שיש משהו, גם עם דברים קשים, זה מתחיל קודם כל מהעין הטובה, מלימוד זכות. ואז אפשר לברר את הבירורים, וצריך, ולבדוק מה שצריך לבדוק, ולהגביר מה שצריך להגביר. והחלק האחרון לוקח אותנו קצת לעין הרע של הקוסם בלעם. אבל אנחנו נשאיר כמה דקות כדי להגיד שגם אם יש עין הרע, אז יש גם עין טובה כזאת, סגולית, פועלת. אבל אם יש עין הרע כזה, לא יודע, אני לא, אדם הוא עושה איזה מבחן, הוא לא מספר כי הוא מפחד מהעין הרע, כל מיני סוגיה שלמה. בדרך כלל אנחנו לומדים אותה בתחילת בבא בתרא. תחילת בבא בתרא פותחת בשותפים שרצו לעשות מחיצה, בונים את הכותל, והיא עוסקת סוגיה ארוכה ועמוקה שעוסקת בהיזה קריאה. רק השאלה לאן, יש היזה קריאה במובן הנגלה של העניין. שאם אתה ואני ואין בינינו חצר, אז זה צניעות. אז א', לא נעים לי שאתה מסתכל עליי, סתם. דבר שני, אולי בגלל זה אני אמנע מלעשות דברים. מניעת שימוש. אז זה, לא יודע אם זה לא בא בקמה, לא צריך לשלם על זה כסף, אבל כן צריך לעשות כרגע את הגדר ביחד. וכו', איזה קריאה שמי היזק או לא שמי היזק? ואז הגמרא אומרת שגם מי שאומר היזק קריאה לא שמי היזק, בחצר הוא מודה, בגינה. סליחה, בגינה הוא מודה שצריך לעשות. למה? גינה שאני. גינה אני מסכים. כי אסור לאדם לעמוד בחצר חברו, בשדה חברו בשעה שהיא עומדת וקמותיה. ורש"י מסביר שזה משום עין הבישה, עין הרע. זה כאילו שורף לו, הוא עושה לו עין הרע על השדה שהוא מסתכל. אם זה חצר ושימושים, אבל אם זה התבואה או הגידולים שהוא גדל, זה עושה לו עין הרע. הרמב״ם לא פוסק את זה. הוא לא פוסק שבגינה צריך לעשות גדר 400, אלא מספיק 10 טפחים כדי שלא יתפס עליו כגנב. הרמב״ם כותב, הרייבד מתפלא, איך זה יכול להיות? גמרא מפורשת, ובלשונו החדה, החריפה הוא כותב. תלמידי חכמי לוניד שלחו לרמב״ם את השגת הרייבד ואמרו, יורנו אדוננו, בכורה הרייבד צודק, כתוב מפורש, גינה שם. אז הרמב״ם כותב להם, אל תחושו לזה, זה רק דברי חסידות. בקיצור, הרמב״ם פחות מחזיק מהעין הרע ומשדים ומלאכים וכל מיני דברים שהם פארה-פסיכולוגיים או דברים מיסטיים וזה. איך הוא מסתדר עם הגמרא? זה בסוגיות בעיון שאנחנו עומדים שם. יש מחלוקת בין הרמב״ם לבין הרמב״ן עם מה שאסור לעשות כשפים, בלעם הקוסם, אסור לעשות קסמים וכשפים. אז הרמב״ן כותב, כי באמת יש דברים כאלה, רק אסור לעשות אותם, זה כוחות טומאה. והרמב״ן כותב, לא, אסור לעשות כי זה שקר, ואסור להתפתות על שקר, כאילו, אין דבר כזה. כאילו. אז אנחנו נלך רגע בכיוון דווקא של הרמב״ן, שיש... או ננסה אפילו קצת לגשר ביניהם, זאת אומרת, יש לו שדה, זה התבואה שלו, פתאום הוא רואה את כל המשכורת שלו, כמו שאנשים לא אוהבים שמסתכלים להם במשכורת, ולא משנה, כי... ואז מתחיל קנאה, וכשמתחיל קנאה זה כבר שורש לזה שיהיה היזק. והוא יתחיל בראייה, אבל הוא ייגמר בדברים אחרים. כשיש קנאה בלב איש, וזה יכול...
אבל בהחלט יכול להיות שיש גם דבר כזה, ויש כמה ביטויים בחז"ל שמוצאים, שלא לעשות דברים כדי שלא יהיה בזה עין הרע. שורש העין הרע היה אצל בלעם, שהוא היה יודע לכוון את הרגע שבו הקדוש ברוך הוא זוהם. זה היה בסופו של דבר גולת הכותרת שלו. מה אזעום לא זעם אל, שהקדוש ברוך הוא עשה חסד ובאותו יום לא זעם. אבל יש רגע ביום, כממרה, שהגמרא אומרת כמה זה, זה רגע קטנטן שהקדוש ברוך הוא זועם, והוא ידע להמשיך את הזעם הזה לתוך המציאות. להכניס את הנתן בו, נתן עיניו ועשה אין הבישר בדברים. מקלל, כאילו ידע. אנחנו רגילים לראות את העיניים, או בכלל את החושים, כקליטת המציאות. והעיבוד שלהם נעשה במוח, והתגובה שלהם נעשה דרך האיברים. נגעת ביד, חוש המישוש, הרגשת חום, החום עולה למוח, ואז אתה יודע, להזיז את היד כאילו... כאילו החושים הם קולטנים. להריח, לשמוע, לשש. בתפיסה הפנימית, החושים הם גם אקטיביים. יש אורות שיוצאים מן העיניים, אורות שיוצאים מהאוזניים. נגיד משהו מאמר מוסגר, כי אנחנו לא נגביל זה עכשיו, אבל כאילו עוד קודם בריאת העולם היה אורות כאלה שיצאו מאיזה אדם ראשוני, מופשט. וכשיצאו אורות מהעיניים, אז היה שבירה, שבירת הכלים. הרמז לזה, זה בשמונה מלכים, או שבעה מלכים שמלכו מלכי אדום קודם מלוך מלך בישראל. אני מבין כל זה, כי המלך הראשון שם הוא בלע בן באור. מוכר לנו השם, בלה בן באור, תסתכלו פרשת, בסוף פרשת וישלח. אז זה בלעם, בלה בן באור, הוא כבר היה מושרש שם, איזו שבירה כזאת של אורות שיוצאים מן העיניים, עם הנפילה שלהם. שלוקח שטום העין, לוקח את החלק המאוד מסוים של האורות האלה ומעיף אותם למציאות בצורה של מקלל. זאת אומרת, הוא לא בונה, הוא לא זה, אבל לקלל הוא יודע. אבל אנחנו רוצים להגביר את מידת הטוב. האם יש מקבילה חיובית לזה? של אורות שיוצאים מן העיניים, שאדם יש לו עין טובה. דיברנו על נתינה, דיברנו על תפיסת עולם, שאדם שופט את חברו בצדק ורואה את הזכות שלו ורואה את הטוב שבו. אבל עכשיו מדברים לא רק לראות את הטוב, אלא להשפיע טוב דרך הראייה. התשובה היא כן. אם יש עין הבישה, נניח כרגע שכן, בערוץ הזה של הסגולי יותר של הרמב"ן, אז יש גם עין טובה. חז"ל דורשים על משה רבנו. הפסוק במשלי, טוב עין הוא יברך. אל תגיד יברך, אל תקריא יברך, יבורך. אל תקריא יבורך, אלא יברך. שבהתחלה כאילו הקדוש ברוך הוא חשב לתת את התורה למשה ולזרוע, והוא נתן את זה לכל... בכל מקרה, הברכה כאילו, של עין טובה, שאדם רואה את חברו. יש ביטוי כזה, לא רואה אותו בעיניים כאילו. אז הביטוי החיובי זה שאני רואה אותו. אדם מסתכל, רואה את חברו, רואה אותו בעין טובה. משפיע עליו דרך הראייה. הוא מברך אותו. לפעמים מברך אותו ממש בפה, לפעמים מברך אותו במבט. שאדם, זה כמו מבט של אמא על בן שלה לפעמים, שמבט טוב, הסתכלות טובה, מחממת, נותנת כוחות. רק אדם צריך להאמין שיש לו את הכוחות להסתכל ולהיות צינור של עין טובה. זה כמובן נובע מהשלבים הראשונים שדיברנו, שקודם כל הוא רואה בחברות הצדים הטובים ומכיר את הטוב. עכשיו הוא ממשיך טוב, להיות אנשים מברכים. מברכים את אלה שלצידנו, מברכים את אלה שלפעמים תחתנו, אדם, אבא וילדים. אבל לא רק, אדם מברך. במקום אדם מקלל, שבלעם זה המקצוע שלו, כללן כאילו. אז אנחנו, טוב עין, הוא יברך. יבורך, אל תקריא יבורך, אלא יברך. האדם ממשיך וברכות. אנחנו מכירים מסבן אנשים שיש להם לב חם, והם מברכים. החל מהבוקר טוב ושלום וזה, וקלה בקומפלימנטים, נותנים. לזה אומרים משהו טוב, לזה אומרים משהו טוב, גם המבט, מבט המלווה הזה. והדבר הזה יש לו ערך גדול מאוד, זה עין טובה, של להכניס עין טובה. וכמובן שאדם הוא מבורך, אז הוא המברך יבורך.
כאילו זה, הוא צינור של, של עין טובה, של, של הכרה טוב, של, של לשבח, של, לעבור מפסיבי לאקטיבי, לא רק שאתה שופט את חברך, בלי הקטע שיפוטי, בקטע של להעניק. זה מה שאפשר, אדם יכול להעניק לחברו, מבטו. ראיתי שאתה ככה וככה, ראיתי שאתה ככה וככה, הסתכלתי, הייתי איך אתה מתפלל, לא להתבייש, להגיד את זה. לחמם את הלב, להכניס עין טובה, כל פעם שמדברים במישור המיסטי, מדברים על עין הרע, עין הרע, מה יכול להיות? אז יש גם עין טובה. ואנחנו יכולים להיות שותפים בעין הטובה הזאת, על ידי פתאום לראות את הדברים, ולהסתכל בהם, ולהתבונן בהם, ולשדר אותם. אורות שיוצאים מן העיניים. זה אורות, רואים שאתה רואה את זה, רואים שאתה שמח, שזה מרחיב אותך, שזה, וזה מלווה את זה אחר כך מילים לפעמים, או איזו התנהגות, או... ופעם אתה עושה לו, פעם אחר עושה לך, ויש איזו סנרגיה כזאת של עין טובה שמרחפת באוויר. אם נסכם, ראינו, היום עסקנו קצת בעין הטובה, מול עין רעה של בלעם, תלמידי אברהם אבינו, עין הטובה. אז פתחנו קודם כל בהתנהגות של... כי שם תמיד האימון המעשי קודם כל, שאדם כשהוא נותן, הוא נותן, חושב על הזולת וההפך מעין צרה, שאדם רק צר וחושב על עצמו וכו'. אחר כך זה מגיע גם לשיפוט של אנשים. ומבט אמוני, שאמונה זה לא רק מאמין בקדוש ברוך הוא. אדם שיש לו אמונה שהעולם הזה נברא בטוב, ואנשים טובים, וגם בעלי חיים עקרוני טובים. וגם בעל חיים טורף, כי הוא צריך לטרוף, זה האוכל שלו, משהו כזה, אבל להסתכל על העולם אוהב ימים לראות טוב. ואם משהו יתקלקל, אז הוא ישתבש. זה לא הטבע שלו. הרע זה משהו. זה משהו שאם נגביר את הטוב, הרע ייעלם, כלומר. זה לימוד הזכות. זה התפילין שיש לבעל העגלה. זה על כל צעד ושעל אנחנו יכולים לראות מסביבנו, ופתאום לאמץ את התפיסה הזאת של רב לוי יצחק הזה, של לראות את החצי כוס המלאה ואת האור שמאיר שם, ולרצות איך להגביר את זה, או להסיר כל מיני חציצות. מסכים, עיכובים, שמפריעים מזה, שמסכסך את זה, כן. וזה אחר כך לוקח אותנו גם לאיזו תפיסה אולי יותר רוחנית, לא של לראות את הדברים, אלא להראות. ואם יש עין הרע, ויש לא מעט אנשים שככה חושבים שיש עין הרע במציאות, ובלעם ודר ידע לעבוד עם העין הרע הזאת, ולזעום, ולהמשיך כללה של הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו רוצים להפוך את זה לברכה, ולחפש להשפיע דרך העין שלנו וההסתכלות שלנו, חוש הראייה, לראות דברים באור טוב, והאור שיוצא מן העיניים הוא הפך מבלע בין באור. בלע זה לבלוע הכל, באור זה בעל חיים, אלא אנחנו רוצים להעניק אור וחום, ואם צריך גם יבורך. טוב עין הוא מברך, להעניק ברכה וקומפלימנט והכרה טוב, וחיוך, טפח שוחק כזה, גם בפה לזולת, ומתוך זה מתקיימים, הופכים את קללותיו, כמו שהקדוש ברוך הוא הופך את קללותיו לברכות, מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל, כשיש את העין הטובה של תלמידי אברהם אבינו.